זה סעיר? אני סעיר? מאור, אני סעיר? לא. זה לא, אני סעיר? כן, אני משפחה. מה סעיר בזה? זה סעיר? זה מעודן, זה... ואם כל פעם אתה עושה לי את זה. מה קורה חברים? כאן בנזין, זה מאור המאפר, זה טוי הכלבלבן, טיילור ברי החדר שלה, ושלושתנו כאן, ארבעתנו כאן, כדי לבשר לכם... אני התארגנתי ללוקיישן, באתי עם בגד ים. למה אתה חושף דברים שלא צריך לחשוף? כולנו כאן כדי לבשר לכם שהגעתם לבלוג הכי חם בעיר, אז מה נעשה טודי? בואו ונשאל אותי, כי טי לא מעניינת, ואני מסביר, ואני המסביר של הדבר הזה. השיש מלוכלך משבת, אנחנו נקוט אותו. אה, הוא כאילו גם התחיל לתת לי... אז תעשה את הבלוג אתה. תתחיל את הבלוג, בהצלחה. לא, לשמור על הניקיון בדירה, כל פעם שאני בדירה, השיש לא נקי. זה בכוונה! בואנה, הוא לא מתבייש, חברים, אנחנו באמצע, כמו שאתם יודעים, אנחנו באמצע צילומים לקליפ שנערכים כבר שלושה ימים, הם התחילו ביום שישי, היה חלק אחד, חלק שתיים, שכבר ראיתם, היה סופר מטורף. שלישי היה יום? כן, היה יום ארוך. אנחנו כרגע כאן עם כל העברות ציוד, עם ה... כמו שראיתם, עם הקרטון הזה שהוא בעצם היה עמדת די-ג'יי שלנו, של אבישג נגר, שראיתם אותה כבר, והקחתם אותה. וכאן יש את הקרטונים של התיקים, וכל הפרסומות והחסויות שלקחנו לקליפ הזה בעצם. כאן יש את החליפה שלי, בואי, אני נפלה. כאן יש את החליפה שלי שאני אמור ללבוש בערב, כי אנחנו היום, מה שאנחנו עושים היום זה להמשיך את הקליפ בעצם. היום אנחנו עושים סצנות שהן מאוד מאוד מסובכות. סצנה אחת שטיילור מחליפה בני בבית בסביון, שמאוד מאוד היה קשה לסגור אותו. אנחנו צריכים לדבר עם אנשים ואישורים וביטוחים וכל הדברים האלה. מסגר הקרה, אנחנו מחצלמים היום שם. ועוד סצנות ליפסים. לפני שאנחנו ממשיכים את הוולוג, רק תעזרו לנו במשהו מאוד מאוד קטן וחשוב. תעשו סאב! תפעילו את הפעמון! אחי, אני יותר אוהב שמפעילים את הפעמון. אבל מה את אוהב את סאב? אז תעשו סאב, תפעילו את הפעמון ותישארו איתנו בוולוג הזה, כי הולך להיות מטורף. כל כך טוב, עוד חיוך אחד לגנוב, זיני מיני מייני לא. את קוראת לי מי אמור, זיני מיני מייני לא. אז אנחנו בעצם עוזבים את הדירה עכשיו לטובת הצילומים של הקליפ בים, זה הלוקיישן הראשון שלנו, אתם תתראו איתנו שם, כמו שאתם רואים. בוא נעביר אותם לשם. אני מוכנה כמעט. שלוש, ארבע, ו... אוקיי, אז הגענו לים, להמשך צילומי, מתקשרים אליי. טוב חברים, אז כמו שאתם רואים, הגענו לים, כאילו אתם לא רואים, אבל אני אומרת לכם שהגענו לים. הצוות עוד בדרכים, יש פקקים למות, לא היה כזה חכם שלנו לעשות את זה אחר הצהריים. אתם לא מבינים מה קרה עכשיו. נבהלתם? מוכנה? נו. נפתחה ההרשמה לכוכב הרשת של השנה בפלייקון. אני מחכה לקישור שיהיה כאן למטה בתיבת המידע. הקטגוריה שלנו היא כוכב הרשת של השנה, והפעם הסכימו לנו, כאילו הגשנו בקשה והיא אושרה, שנהיה ביחד בקטגוריה. בנזיני וטיילור, כוכב הרשת של השנה, זו הקטגוריה. הקישור להצבעה יהיה כאן למטה בתיבת המידע. בבקשה. לנו, כוכב הרשת של השנה, שולח צילום מסך לאינסטגרם שלי או של טיילור, נכנס בעצם להגרלה, שכאשר אחד מהם זוכה, אנחנו הולכים לבקר אותו בבית. זה נדיר. אתם מוכנים? עם כובע, צ'אמפ, חתום. בום! אוי אוי אוי! תצאו למטה, תצביעו לנו, אנחנו ממשיכים את היום של הקליפ, וזהו, בים. מה זה עוזר? אתם צריכים למצוא אותם, לא ללכת לים. תביא אותם. את אליעזר ואימרים, לא שם, הם בחנייה. חזיר, זה פה למה. מה? איפה אתם? הנה, הוא שם נראה לי. את לא סומכת עליי בנהיגה, טיילור, את לא סומכת עליי. חבי צוחקת, ואני מוכן להתערב שהפרצות שלך מצחוק. תסתובבי. תסתובבי, מה אומר לך על הפנים שטעית? ככה, אגב, זה הפרצות, תסתכל, סתום לי, זה הפרצות, תסתכל. ידעתי. אני לא יכולה, כל הזמן אני צודקת לך, כי היא מתחת. זה אתה. התחלנו עם החיבוקים! פשוט חבקן, אחי, זה טוב. יש כזה מקצוע? מטפטף. לא. תכנס למים. מה זה, רחוק? יש מצב. לא מאוד. אבל אני רוצה פשוט את הסלעים האלה שם. וגם זו פינה שהיא קצת פנויה, זה נראה טוב. אבל לא יראו את הסלעים, זה מדיום. למה אנחנו יושבים בכל זאת חומיים? לא, אנחנו הולכים, גם יהיה פול של אתם כזה. רוצים בהילוך איתי כזה. שנייה, תן לי לעשות את איזשהו בהילוך איתי. יאללה, עשינו את זה. אז נעשה כאלה, קצת מדיומים, ליפסינק, ואז גם ויידים, את יודעת, כל הגוף שאתם מתנשקים. אין רפלקטור? יופי, איך נחזיר אבל שמש? אור. אני תורף אותך! אני תורף, אני פנטר, תראה, אני פנטר! תביא חיבוק. לא. Hug me, brother. השאלה בשביל קליק בייט, זה תמיד תופס.
אדיר זה הקליק בייט, ככה זה גם ההצבעה הראשונה, אז יהיה מלא מלא צפיות, ואז תצביעו לנו. אנחנו אוהבים אתכם, אתם קציץ קטן. עכשיו זה רחוק ההליכה עם כל הציוד הזה? זה לא יותר מדי, זה, אתה יודע, קילומטר, שניים. בשמש. מה, זה בריא לשחירים! בריא לשחירים! מה קילומטר? הולכת עם כל הדבר הזה קילומטר עכשיו? מתחילים להתלבש, עוברים ללוק הראשון של היום, לוק ליפסינג, לוק שאנחנו בעצם מסלמים בו את המילים של השיר. רקע מאוד מאוד יפה של ים, תורה כבר עומדת, טיילור מתלבשת, אני גם מחליף לכם ללוק, אני לא יודע מה הלוק שלי, אני אשאל את נדב הבמאי. נדב, מה אני לובש? חצאית. מה חצאית? מה? כן, בטוב. של טיילור. שלך. לחגורה. נראה לכם שזה המידה שלי? סתם כבר הלך, אני אביא חצאית חגורה. זהו, אני מוכן, יפה? השמלה של הלשף הבאת? סבבה, ואני הבאתי את החליפה. יאללה. מה, המסך לא עובד? אה, זה לא שהוא לא עובד, הוא עושה לי את זה כל הזמן, אתה פשוט צריך לחבר אותו כמו שצריך. אני מת לראות כבר מה יצא. יצא טוב? רק שאני אוהב את עצמי, כי אם אני אוהב את עצמי, אני קורא לזה כל. לא, בלי שום קשר, אתה תצטרף. זה נגיד, זה שרוף, אתה מבין? קצת. לא, זה יפה, סליחה, טעות שלי. היסטרי. אתה גם איזה חתיך, בן. היסטרי. ממש. תראה, תראה איזה יופי, אתה הולך, כמו שאמרתי לך. אתה רואה, אתה רואה איזה חתיך? כשהפנים לכיוון השמש, והנה, כזה, אתה רואה? אה, כן. תנסה בבקשה לפתוח לה, כי אני רוצה למה אני צריך. אני רוצה נגיד שהיא רצה שהשיער יעוף לה. זה, הנה, הוא מביא בעולם, הוא לא מביא בעולם. מעולה, מעולה, בדיוק כזה. אני לא רוצה לפתוח לה הרבה, למנהל השתלטלים. יאללה, מתחילים. חברים, סיימנו, כן, תודה רבה, סיימנו לצלם כאן את הסשן הראשון בעצם של הקטע של הים, של הליפסינג. אנחנו הולכים לבית, בית אמריקאי ששכרנו. אמריקאי. מודרני. בית ישראלי. בית של אמריקאים. כן, בית ישראלי ששכרנו לטובת זה שאני אוסף אותה כאילו אחרי הפראם. בקיצור... אנחנו יכולים להתקדם אני הולך להחזיר את סבינה לאוטו. הוא צריך לשים את התאורה וזה. בוא נגיד באיזה שעה להיות... תשמע, בזמן שהוא מקים תאורה, אנחנו יכולים לעשות את הקטע שאני אוסף אותה עם האוטו, כי האוטו מחכה לנו שם ב-8. כן, אבל תאורה לא צריך לאוטו? כן, צריך. אז יאללה, שיקים. אפשר חיבוק? סיימת את זה? הוא מביא חיבוק. אתה בטח, אתה מכיר אותו לי איזה? אני והוא ביחד שקיבלנו את התורה עמד מצד ימין שלי. נכון או לא? מה קורה לאליעזר? אני לא מבין. אליעזר, אליעזר. הוא בורח לנו עוד שעה ואני צריך את התאורה כמה שאתה אומר. שתי דקות זה בטוח. הוא באמצע? הופה. איזה רכב אחי, אימא. שלום, אתה אבא נודניק כזה, ואת הנודניקית, הו, וזה, ומסתכלת, וחתיך. אומרים אותי, מה אני אמרתי את הפרילה? וכמה להיות מוגזמות. אוקיי, אומרים לו, בבקשה, את. טיילור, טיילור יורדת, איך שהיא יורדת במדרגות, נפתחת תאורה, אבל פצצה דייליין שמאירה אותה את כל השמלה. מעברר, השיער אף יחתי, יורדת במדרגות, יורדת כמו איזה וואו, בום, נותנת מידע, נופלת. אבא, זה היה זה, איסרה נתניהו כזה כמה, אתה בא, לוחץ ידיים, נכנסים. אנחנו לא עושים את כל ההליכה כי זה מיותר, אנחנו מחכים לכאן, אנחנו כולנו מחכים, ואז פתאום פח, וטיילור נכנסת עם השיער, וזה וזה וזה, כמובן שזה לא יהיה. זה תוכלי כעד למטה, כמה? נעמדת מולי כזה, אפילו כזה, עליי ככה? כן. כזה, חד ישראל. סבב. A few moments later. אני מתרגש. חברים? סיימנו את הקליפ, הקליפ מוכן, זה יוצא כבר אצלכם, היי, טייפ, ביוטיוב, זה קרוב ממה שאתם חושבים, אנחנו רוצים אחרי זה לנסיכה שמופיעה כמה אתה מסך, אם אתם רוצים להיות הנסיך, או הנסיכה שלי, כל מה שאתם רוצים, זה לייק, תגובה, סאבסקרייב, להפעיל את הלינק, אנחנו קוראים את כל התגובות שלכם, ואנחנו נתראה כאן גם אחרי הראשה. רגע, נפתחה הרשמה בפלייקול, מזכירים לכם, בקישור כאן למטה, בתיבת המידע, תכנסו, תצביעו לנו, בנזין, זה מרגיש לי כל כך טוב, עוד חיוך אחד לגנוב, זימי